רב חשוב מאוד בישראל. אמר למרן שהאכסניה הזאת שנקראת בית כנסת היזדים לא כל כך מתאימה לשיעור כל כך נפוץ בכל העולם כולו. עדיף לעשות את זה במקום מכובד יותר כמו בית הכנסת הגדול. הרב אמר, השיעור נשאר ביזדים, זהו. וכבודו לימד אותנו כל החיים הכרת הטוב. להכיר טובה למי שעשה עמך טובה. האנשים האלה ימלכו אחרי כבודו באש ובמים ואז צעירותם. הם מלווים את כבודו כבר הרבה מאוד שנים. איך אפשר שעכשיו כבודו יוציא את השיעור הזה מאצלם ויעביר אותו למקום אחר? כמה פעמים שאלתי אותו הרב, תגיד לי, מה זכה הבית כנסת הזה להפוך להיות מקום התורה הגדול ביותר בעולם של הספרדים? מה הוא זכה? הוא אומר, אם היית יודע את המסירות נפש של האנשים האלה, אנשים תמימים, ישרים, עמלי כפיים, היו עובדים קשה כל היום ובאים לשיעור, לא ויתרו לעולם. וכשביקשתי מהם את הילדים שלהם לשלוח לישיבות, לכן אני לא מוכן להחליף את הבית כנסת זה לעולם. זה בית כנסת שכולו מסירות נפש ואמונה תמימה בקדוש ברוך הוא. יד זה עיר באיראן. בקום המדינה כולם היו ציונים. רוב רובם במשך הזמן עלו לארץ. משם התחיל אחר כך צריך בית כנסת ליזדים, הזכרנו בחצר של הג'י אדוניהו. אחרי כמה שנים החלטנו צריך לבנות בית כנסת. עבר הפינה הונחק בכ"ד אלול, תש"ן, כ"ף, א'. היו שם אנשים גדולים, מזכירי ציבור, רבנים, ובראשם הרב הגדול, מורנו רבנו, הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. הייתי בערך בן 10. אני הייתי באחד הפינה, ואני עומד בדיוק ליד הרב עובדיה יוסף. לא היה כסף. אז זה לא רק שהיינו מוכרים את המצוות, הייתה קונה שק מלד, חמש שקי מלד, הוא קרא 10 מטר לצוק. והיו בני העדה בעלי מקצוע כולם, שכל אחד ואחד תרם את חלקו במקום הזה לשם שמיים בלבד. יום אחד תרגנו השמלאים, עשו השמל. יום אחד הטייחים, הבנאים, ולאט לאט התפתח והלך. זה כתוב, ויוצא פרח ויוצא קציץ ויגמול שקדים. עשינו שיעור בבית כנסת שלנו. הרב עובדיה היה נותן שיעורים בכל מיני מקומות. אנחנו סחבנו אותו אלינו. הבית כנסת היה מתמלא. גם לא יזדים, היו רוצים לשמוע את הרב, היו באים. היה מפוצץ. אולם למעלה היה מלא, למטה היה מלא, שמנו להם רמקול לשמוע. המסדרונות בחוץ ברחוב, שמנו לו רמקול שישמעו אותו. אלפים. השיעור ביזדים. אצל מרן זה מהדברים החשובים ביותר שהיה בחיים. מרן היה שוקל נסיעות לחוץ לארץ, שהיה עליו לחצים אדירים מה יהיה עם השיעור ביזדים. מרן הרי היה בקיא בכל התורה, יכל בשנייה את השיעור הזה, הוא היה מכין. כשאני השתחררתי מהצבא בשנת 82, אז הגעתי לישיבת אור החיים של הרב אלבז, ושם לראשונה פגשתי את מרן הרב עובדיה יוסף, והתחלתי לשמוע אותו במוצאי שבת. אני חייב להתוודות כשהגעתי לשיעור שלו, חשבתי שהוא מדבר בערבית. המפתע שלו וגם הדיבור היה מהיר, ואצלו הכל, וכן פסק זה, וכן פסק, וכן פסק זאת, אתה לא מצליח לקלוט בכלל מנגד מי. אבל עם הזמן ראית בדיוק את גדולת מרן בשיעור שלו, שגם האנשים הכי הכי פשוטים יכלו להשתלב בשיעור שלו. סולם מוצב ארצה, ראשו מגיע השמיימה. הרב עובדיה יוסף ראשו היה מגיע השמיימה, אבל הוא ידע לרדת עד לעם. צריכים לקרב את המשיח. אתם רוצים אנחנו את המשיח. אתם רוצים אותו? כן. רוצים שיבוא? כן. תגידו כן. כן. תופעים. לא היה נועמים שיכלו להחזיק על במשך שעות, מרותקים, מרותקים, בשקט דממה עם זבוב שתשמע אותו עם הרב עובדיה, בגלל התוכן שלו. כשהוא אמר דברים, הוא אמר את זה מתוך אהבה, הוא דיבר מהלב. ביום חייבים בציצית ובתפילין, בלילה פיטורים. לכן הנשים פיטורות מציצית ותפילין. הוא היה מתחיל את השיעור בהלכה,
ותוך כדי הוא מכניס סיפור. למשל, הוא מזכיר את הרמב״ם. הרמב״ם, אתם יודעים, חשבתם שהרמב״ם גדל בגיל נהיה הרמב״ם ישר? הוא היה מוישלה קטן, מה אתם חושבים לאחר? ובואו נספר לכם את הסיפור על מוישלה. ואז הוא מתחיל כאן לתת לך רקע היסטורי. ומי זה היה הרמב״ם, מי זה אבא שלו, הספרים שהוא כתב, מתי הוא חי, השפיע. ואז תוך כדי, אם כל אביכן פסק, הוא מכניס לך את כל הדברים ובונה לך את זה בצורה כזאת, שבסופו של דבר, אחרי שאתה שומע את כל הדברים, אתה מקבל את התמונה. ואז שליש האחרון של השיעור עובר לפרשת השבוע. זה הקטע שכל העמך מחכים, שהוא ידע איך לספר את פרשת השבוע. אתה מרגיש, הוא מספר על יעקב אבינו בחרן, עם כל התרגילים שעושה לו שם הלבן הארמי, אתה מרגיש כאילו אתה נמצא עכשיו בחרן. אתה מרגיש כאילו אתה נמצא שם, ואתה חי את האווירה עם יעקב אבינו, ואיזה מדהים. כוח הסיפור שהיה לו. וירד אדוני בענן, ויתייצב במושב. חודש אלול, אין מה לדבר, כמו מעמד הר סיני. היה פה ממש קידוש שם שמיים גדול. הרב אחרי השיעור, הוא היה עושה אמירת סליחות. הוא היה אומר, זה כל כך יפה, מנגינה ספרדית, השתפכות הנפש. ואנשים באים לשמוע את השיעור, והיה מקום לאנשים האלה. באותה תקופה שימשתי יושב ראש מועצת המנהלים של רשות הדואר, וקראתי למנהל המחקר ופיתוח אצלנו ברשות. אמרתי, שמע, היום יש דבר חדש שנקרא לוויין. אפשר להעביר את זה באמצעות הלוויין לכל מיני מקומות בארץ. מתנגד העיקרי ללוויין היה מרן מעצמו. הוא חשש שיקחו קטעים, יצנזרו אותם. מי שעזר לי הכי הרבה לשכנע את מרן הייתה הרבנית עליה השלום. עשינו שידור ניסיוני לשלושה מקומות. לפי הניידת ביזדים, ומשם מעלים צלחת, ואז קולטים את התדר של הלוויין ואז מתחילים לשדר. ההיענות הייתה מדהימה, מדהימה. המקומות האלה היו מפוצצים באנשים. ב-50 נקודות, אנחנו הענקנו לו מגן עם מפת ארץ ישראל וכל הנקודות לוויין בארץ. ואז הרב בקשי דורון ברך אותו שבשנה אחרי זה הוא יקבל גלובוס עם כל הנקודות בעולם. אחרי שנה נתנו לו את הגלובוס מזהב טהור. פעם ישבתי בכנסת, סיפר לי חבר כנסת את חגי מרום, יושב ראש ועד הכנסת, שהוא קיבוצניק מקיבוץ יפעת. הוא אמר לי, אני כל מוצאי שבת יושב עם הבן שלי, שומע את הרב עובדיה. תגיד, אתה צוחק עליי? הוא אמר לי, כן, אני שומע אותו. אתה אומר לי, קיבוצניק, וזה אומר, מה קרה לך, זה הנאה בשבילי צרופה? אני יושב, שומע אותו כל מוצאי שבת. ראש חבורת הפשע בפרדס כץ, כל מוצאי שבת כל החברים שלו, העבריינים למדיהם, ישבו אצלו במרפסת. הוא משחק בשלט, ופתאום עולה לו התמונה של הרב עובדיה. זה מה עושה פה? שיעור תורה. שמע את השיעור, מצא חן מעיניו. התחיל לשמוע כל מוצאי שבת. וככה ברוך השם, היום הוא מטפל בנוער נושר, מטפל בנוער עברייני. ברוך השם, הוא תלמיד חשוב בישיבה של הרב פרץ. אנחנו שומעים דבר קשה מאוד בעמיותינו הרבים. התנקשו בחייו שלוש הממשלה, ירו בו שלוש יריות. ואומרים שהוא פצוע. אחרי אנחנו עכשיו נעשה לו משברך. והרב ראה שיש פה משהו מיוחד בשיעור הזה. כל העולם עוקב אחרי השיעור. אז הוא ראה בזה במה להעביר את המסרים שלו שהוא רוצה להעביר אותם לעם. כיוון שהעם שומע אותי עכשיו, הרי ביום היום לא יראינו את הרב עובדיה יוסף על כל מיני נושאים. זו ההזדמנות שלי להעביר את הנושאים שאני רוצה. זאת הייתה הבמה שלו שהוא הרגיש הכי חופשי שבעולם להגיד את מה שהוא חושב. כל הכותרות הגדולות, הכל יצא מהיזדים. שם הוא הרגיש שהציבור שנמצא שם זה ציבור שנאמן ושציבור שמסור וששומע וגם מקבל את הדברים שלו. היו קבוצה גדולה מאוד של עיתונאים שהיו כביכול שומעים שיעור של הרב עובדיה, מחפשים איפה תצא להם הכותרת באותו רגע. כל יום ראשון בשעה 6 בבוקר הטלפונים מתקשרים בבית, אני מבין קרה משהו. ואני ישר פותח, מה קרה? הרב עובדיה יוסף מצוטט בעיתון, ברדיו, שהוא אמר כך וכך. וכך הייתי הולך רץ מאולפן לאולפן כדי להסביר מה הרב עובדיה יוסף התכוון. כי תמיד היום מסלפים את הדברים שלו, כי ממש לוקחים אותה לאוזן החילונית. אבא של כולנו, נשארנו יתומים.
אבל את דרכו אנחנו זוכרים ונמשיך עד בוא גואל צדק. אחרי שהרב הלך לבית עולמו, פנינו לבן שלו. אמרנו לו, כבוד הרב יצחק, בוא תמשיך לפאר את המקום, להגיד את השיעור. הוא נהנה לבקשתנו, הוא בא לפה. חודש אחרי שהרב נפטר. להקים עולה של תורה, להחזיר עטרה לישנה. זה מה שמרן עשה. ואני יודע כמה מקרים, כשמרן בעצמו היה מדבר או כותב מכתבים להורים, הבן שלך רוצה ללכת לישיבה קדושה, ואתה רוצה לשלוח אותו לישיבה תיכונית, תדע, ישיבה קדושה אין למעלה ממנה. אם אנחנו אומרים כי מציון תצא תורה, אצלנו כל העשרות שנים שגדלנו, כמייסדים יצא תורה של הרב עובדיה לעם ישראל, אין ספק. באחד מהשיעורים שלו, דיבר על הבית כנסת, כשבית הקדש נחרב, האבנים עפו בכל העולם, איפה שנפל אבן, שם נראה בית כנסת. פה אתם יושבים, פה נפל האבן מבית המקדש. רוב רבני הספרדים שיש בירושלים ובמקומות אחרים בארץ ובעולם, הם גדלו מאותם שיעורים של היזדים, זה הבנים של אותם בעלי בתים. אבות בתי הדין בירושלים, ראשי ישיבות בירושלים, תלמידי חכמים בארץ ובעולם, מאותו בית כנסת קטן, מאותו קובץ שיעורים, אותם אנשים פשוטים עמלי יום, צורפים, אינסטלטורים וזה, שהיו באים בלילה לשמוע שיעור אצל הרב, הרב לקח להם את הילדים, פשוטו כמשמעו, הכניס אותם לישיבות הטובות ביותר, ומזה יצא כל הרבצת דור הגדולה. אי אפשר להאמין מה זה בית כנסת היזדים. אין עוד מקום בניין כזה בירושלים, ספוג בתורה כמו במקום הזה. זה מקום קדוש, זה פשוטו כמשמעו. פעם אמרתי לרב עובדיה, אתה נותן לנו חמצן לכל השבוע. שבוע שלא שומעים אותך,